כאן המתחתנים! אסור לתת לזה לקרות, יהיה יותר מדי שמח! שמח, חתונה! שתוק אימבציל! נשלח את החתונה פלצת, הוא כבר יהרוס את הכל. אני החתונה פלצת, היכן הבופה והדי-ג'יי? אני הולך להרוס את החתונה הזאת. בופה? פאוור רנג'רס, ריטה שלחה את החתונה פלצת, חייבים לעצור אותו לפני שהוא... רגע, סמס. למברוסקו ב-15 שקל, ממי תזמיני אחד. חייבים לעצור אותו לפני שהוא יאכל את הדי-ג'יי. ג'וני ווקר רד לייבל, ג'וני ווקר גולד לייבל, ג'וני ווקר בלו לייבל, ג'וני ווקר בלק לייבל, שוקו, שיה, היה! עצור והזדהה! עצור שאני יורה! וואקף, וואלה, מה בטוחק? תתרחק מהקבבונים! לא תצליחו לעצור אותי! סיילנס! I kill you! לא, החתונה פלצת! קונדר, לך תגנוב את הצ'קים! פאראקטיבי! צ'רמנדר, אני בוחר בך! ג'יגליפאף, אני בוחרת בך! פיקאצ'ו, אני בוחרת בך! סקווירטל, אני בוחר בך! ושיראל! אני לא מאמינה שהפסדנו! ריטה, הצלחתי לקחת המעטפות עם הצ'קים? אידיוט! שאלה מעטפות ריקות! זוהי החמרמורת! אומייגאד, אני חושבת שמרף מת. אוי! מזל טוב! Hey!